שלום לכולם וברוכים השבים. היום אנחנו נכנסות לאחד הג'ונגלים הכי סבוכים ומלחיצים בחיים של רובנו, שזה קניית דירת יד שנייה. לגמרי. ג'ונגל זו מילה טובה. נכון, ויש לנו פה חומר יוצא דופן, מדריך ממש מפורט של עורך דין דניאל שגב, שזה כל מה שהוא עושה. הוא מנווט אנשים בג'ונגל הזה. אז המשימה שלנו היום היא לא סתם לתת צ'קליסט, אלא ממש לצייר מפה. מפה דרכים. בדיוק. מפה של המוקשים, של המלכודות, וכן, גם של ההזדמנויות. נכון. זה כמו מפת טיפוס ערים. היא לא רק אומרת לך, תלך ישר. היא מסבירה למה פונים ימינה בנקודה מסוימת ולא שמאלה. היא מסמנת איפה יש סכנת מפולת, ואיפה אולי יש איזה מעיין נסתר. המטרה היא בעצם להעביר את מי שמאזין ממצב של פחד וחוסר ודאות, למקום של ביטחון, של שליטה בתהליך. לגמרי. אוקיי, אז בואי נתחיל מהפסגה הכי גבוהה, עוד לפני שראינו דירה אחת בכלל. כסף. תמיד מתחילים בכסף. החומרים פותחים ישר ולעניין עם הדבר הראשון שצריך לארגן, הון עצמי. והמספרים פה הם חד משמעיים. לדירה ראשונה, הבנקים בארץ ייתנו עד 75% מימון. שזה אומר שצריך להביא מהבית לפחות 25%, רבע מהסכום. נכון, ופה מגיע הטוויסט שאנשים לפעמים כאילו לא מוכנים אליו. הדירה השנייה. כן. אם זו לא דירה ראשונה אלא שנייה, אלא השקעה או משהו, כללי המשחק פשוט משתנים. לגמרי, שיעור המימון צונח. לא 75%, אלא 50% בלבד. רגע, זה מטורף. צריך להביא חצי מהסכום מהבית. חצי. וזה הבדל דרמטי שמגדיר מחדש את כל התקציב שלך. זה בעצם איתות מהמדינה למשקיעים שאומר, חבר'ה, אנחנו פחות רוצים אתכם כאן, תביאו הרבה יותר כסף. זו ממש הצעת מדיניות. בדיוק, זו דרך לבסט את השוק. אבל ההון העצמי זה רק כרטיס הכניסה. המכשול הבא, והוא גבוה לא פחות, הוא מס הרכישה. אוי, מס הרכישה. זה סכום שיכול להמם אם לא מתכוננים אליו. נכון, וכולם יודעים שצריך לשלם את זה, אבל מה שהחומר הזה חושף, זה הפער העצום בין דירה ראשונה לשנייה. זה פשוט עולם אחר. נכון מאוד. בדירה יחידה, המדינה באה לקראתך, נכון לשנת 2025, על חלק מהשווי שעד כמעט 2 מיליון שקלים. יש פטור מלא, אפס מס. אפס. מהסכום הזה ועד אזור ה-2.3 מיליון, המס הוא 3.5%. ומשם זה מטפס. אבל בדירה שנייה... אין רחמים. כלום. אין פטור, אין הנחות. זה מתחיל ישר מ8%. 8% מהשקל הראשון עד 6 מיליון שקל, ומעל זה 10%. זה פשוט משנה את כל הכדאיות של עסקת השקעה. ואם חשבנו שזה נגמר כאן, אז מגיעה החגיגה האמיתית. מה שנקרא העלויות הנלוות. החור השחור של תקציב הדירה. בדיוק. הדברים הקטנים האלה שמצטברים לסכום ענק. אני אסתכלת על הרשימה שהוצאנו פה, וזה לא נגמר. שכר טרחת עורך דין, 0.5% פלוס מע"מ. שזה כבר סכום. דמי תיווך, עוד 1% או 2%. עלויות פתיחת תיק משכנתה, שמיים מטעם הבנק, עוד איזה 2,000 שקל. אגרות רישום בטאבו. שיפוצים, ריהוט, הובלה. אני מרגישה שאני צריכה לקחת משכנתה רק כדי לשלם את העלויות הנלוות של המשכנתה. זו בדיוק הנקודה. והתובנה פה היא תכנון. צריך לשבת עם אקסל, לחשב את כל ההוצאות האלה, ועל הסכום הסופי להוסיף עוד כרית ביטחון. ורק אז יודעים מה התקציב האמיתי שנותר לדירה עצמה? בדיוק. זו לא השאלה כמה משכנתה הבנק ייתן, אלא מה העלות הכוללת של כל המבצע הזה. טוב, אז אחרי שהבנו שהמספרים יכולים להרוג אותנו, החומרים מראים שהסכנה הבאה עורבת במקומות הכי לא צפויים. זה השלב שאנחנו הופכות מרואת חשבון לבלשיות פרטיות. לגמרי. מצאנו דירה, התאהבנו, וזה הרגע הכי מסוכן, כי הרגש יכול לעבר. נכון, והבדיקה הראשונה היא הכי בסיסית שיש, לוודא שמי שעומד מולך ומוכר לך את הדירה, הוא באמת הבעלים שלה. רגע, זה באמת קורה? שאנשים מנסים למכור דירות שלא שלהם? זה נשמע לי כמו סרט מסרט. זה קורה? אולי לא כל יום, אבל מספיק פעם אחת ליפול בזה. והבדיקה כל כך פשוטה, מבקשים נסח טאבו עדכני. נקודה. ומצליבים עם תעודת זהות. בדיוק. שם, מספר תעודת זהות, ולוודא שאין איזה עיכול או הערה שמונעת בכלל את המחירה. 5 דקות עבודה. אוקיי, והבדיקה השנייה, שגם היא נשמעת הכי בסיסית, לוודא שאנחנו קונות את מה שאנחנו חושבות שאנחנו קונות. איך אפשר לטעות בזה?
זה מדהים, אבל זו אחת המלכודות הכי נפוצות, והיא מתחבאת בהבדל בין מה שרשום בטאבו למה שרשום בארנונה. הגודל של הדירה? כן. כמעט תמיד השטח בטאבו יהיה קטן יותר מהשטח בארנונה. אז מי צודק? מי משקר? באופן מפתיע, ברוב המקרים דווקא הארנונה יותר קרובה למציאות. הטאבו לפעמים לא כולל שטחי שירות, מרפסות שנסגרו וכדומה. יש איזה סיפור מדהים במדריך. נכון, על הזוג הצעיר שכמעט ויתר על עסקת חלומותיו בגלל זה. הם רצו דירה להשקעה, המתווכת אמרה 100 מטר. אבל בנסח טאבו היה כתוב 65 מטר. אני הייתי בורחת. גם הם כמעט ברחו. הם היו בטוחים שעובדים עליהם. לגמרי. אבל אחרי בירור קצר, התברר ששובר הארנונה מראה 105 מטר. הפער נבע בדיוק מזה, ממרפסות סגורות שהטאבו לא החשיב. אז הם בעצם לא רק קנו, הם גילו שהם קיבלו אפילו יותר ממה שחשבו. בדיוק. זה מראה כמה חשוב לא להיבהל מהמסמך הראשון שרואים. וואו. זה מוביל אותי לבדיקה השלישית, שהיא אולי הכי מפחידה. הגבלות משפטיות נסתרות. הדברים שמתחבאים באותיות הקטנות. כן, הדברים שאף אחד לא יספר לך עליהם, כמו למשל תקנון הבית המשותף. רגע, מי בכלל קורא את זה? זה לא סתם מסמך משפטי ג'נרי? רוב האנשים לא קוראים, ובגלל זה הם נופלים. יש שם סיפור נהדר על רוכש חובב סיגריות שרצה לקנות דירת גן בהרצליה. אני מכיר את זה. הכל היה נראה מושלם, הגינה חלומית. נכון. אבל אז עורך הדין שלו עשה את מה שאף אחד לא עושה. ומה הוא עשה? הוא קרא את תקנון הבית המשותף. וגילה סעיף שנכתב עוד כשהבניין הוקם, שאוסר במפורש על דיירי דירות הגן לעשן בשטח הגינה. לא יאמן. בגינה שלו הוא לא יכול לעשן. בדיוק. זה פשוט הציל אותו מאסון. הוא היה מגלה את זה מהשכנים ביום הראשון. ברור. הוא ביטל את העסקה על המקום. והקטע החזק פה זה שלפעמים נכסים ממוקשים כאלה נמכרים מתחת למחיר השוק. עם הליווי הנכון, אפשר להפוך את הבעיה להזדמנות. מעניין. טוב, אז שרדנו את החישובים, עשינו עבודת בילוש, ועכשיו אנחנו מול מה שמרגיש כמו הבוס הסופי, הסכם המחר. הדבר הזה, עם כל הסעיפים, יכול להיות ממש מאיים. הוא מאיים, אבל אם יודעים איפה להסתכל, אפשר לנטרל את המוקשים. הסעיף הראשון שחייבים להתעכב עליו זה הצהרות המוכר. מה זה אומר בעצם? זה הסעיף שבו המוכר בעצם נשבע שאין שלדים בארון. אין חריגות בנייה, אין חובות, הכל תקין. ניסוח מדויק של הסעיף הזה הוא קו ההגנה הכי חשוב של הקונה. תן לי דוגמה למצב שבו הסעיף הזה הציל עסקה. יש דוגמה מצוינת על לקוחה שקנתה דירה ובדיעבד התגלתה חריגת בנייה. העירייה דרשה להרוס. אוי ואבוי. אבל, בגלל שהסעיף בהסכם נוסח היטב, וקבע שהמוכר מצהיר שאין חריגות, הצליחו לחייב אותו לשאת בכל עלויות ההסדרה. זה חסך לה עשרות אלפי שקלים. הבנתי. הסעיף הבא הוא לוח התשלומים, שזה נשמע טכני, אבל זה בעצם מנגנון הגנה. לגמרי. הרעיון הוא שהכסף שלך לא עובר לצד השני עד שאתה מקבל משהו בתמורה. התשלום הראשון למשל לא הולך לכיס של המוכר. לאן הוא הולך? הוא מופקד בנאמנות אצל עורך הדין שלו. הוא משוחרר רק אחרי שנרשמת לטובתך הערת הזרה בטאבו. הערת הזרה זה בעצם כמו לשים שלט נמכר על הדירה ברישומים הרשמיים, כדי שהוא לא ימכור אותה למישהו אחר. בדיוק, זו האנלוגיה. זה נועל את הנכס על שמך. ובאותו אופן חשוב לוודא שחלק מהכסף האחרון נשאר בנאמנות עד שהמוכר מביא את כל האישורים הסופיים. כמו אישור מהעירייה שאין חובות ארנונה. נכון. זה מבטיח שהוא לא נעלם לך רגע לפני הסוף. וזה מביא אותנו לשאלת $1,000,000. מי משלם את כל המיסים וההיטלים שצצים פתאום? במיוחד סביב היטל השבחה. וכאן יש כלל אצבע מאוד ברור והגיוני. נו? כל היטל שהוטל בגלל תוכנית שאושרה עד יום חתימת ההסכם חל על המוכר. כל היטל מתוכנית שתושר אחרי החתימה יחול על הקונה. מה ההיגיון בזה? ההיגיון פשוט. המחיר שסגרתם לגלם את המצב הקיים. אם בעתיד תאושר תוכנית שתשביח את הנכס, אתה בתור הבעלים החדש תהנה מזה, ולכן הגיוני שאתה תשלם. אבל בטח יש כאלה שמנסים לעשות קומבינות. תמיד. יש סיפור על מוכר שניסה להחביא בסעיף קטן חיוב של הקונה בעית על השבחה שהוא היה צריך לשלם. הוא פשוט קיווה שאף אחד לא יקרא. מדהים. טוב, הגענו לרגע הגדול, יום החתימה. זה יכול להיות יום מורת עצבים. נכון, ויש פה עצה פרקטית מעולה. להגיע רעננים.
לא אחרי לילה לבן, צריך להיות בפוקוס מלא. ואז, במעמד עצמו, עורכי הדין עוברים על הכל, חותמים, והקונה מוסר שק בנקאי לנאמנות. אבל מה שקורה מיד אחרי שהעתים מונחים, הוא לא פחות חשוב. יש סדר פעולות קריטי. קריטי לחלוטין. הפעולה הראשונה עוד באותו יום אם אפשר היא שעורך הדין של הקונה רץ לטאבו ורושם הערת אזהרה. זה נועל את העסקה סופית. ואחר כך יש דיווח למס הכנסה ותשלום מס רכישה. נכון, אבל יש פה סיפור שמראה שהכל יכול להשתבש עד השנייה האחרונה ממש. זה בטח סיפור שגורם לסיוטים. לגמרי. עורך הדין מספר שהוא הכין הסכם, הכל היה מוכן, קבעו חתימה. ובבוקר של יום החתימה הוא עשה בדיקה אחרונה, הוציא נסח טאבו עדכני. סתם כדי להיות שקט. והוא פשוט בשוק. הוא קולט שבאותו בוקר, ממש כמה שעות לפני החתימה, הוטל עיקול על זכויות המוכרים בנכס. לא, זה התסריט הכי גרוע שיש. מה עושים? מבטלים הכל. במקום לבטל, הוא מיד ניסח מחדש כמה סעיפים. הוא קבע שהתשלום הראשון ישמש קודם כל ולפני הכל כדי לסלק את העיקול. הוא בעצם הגן על הקונים שלו והבטיח שהכסף שלהם ינקה את הנכס. וואו, זה מראה כמה המצב נזיל. אוקיי, אז אחרי שהתשלומים עברו, מגיע הרגע של קבלת המפתח, מה שנקרא מסירת החזקה. נכון. וכאן חשוב לא לוותר על מסמך פשוט שנקרא פרוטוקול מסירה. מה יש במסמך הזה? דף אחד. המוכר מצהיר שקיבל את כל הכסף, הקונה מאשר שקיבל את המפתחות, והכי חשוב, רושמים את קריאת המונים העדכנית של חשמל, מים וגז. כדי למנוע מלחמות עולם על חשבונות אחר כך. בדיוק. ואז מגיע קו הסיום האמיתי. רישום הזכויות בטאבו, זה מה שהופך אותך רשמית לבעלת הבית. וגם פה יכולים להיות סיבוכים. כמובן. יש סיפור מקרה מדהים על לקוחה שקנתה דירה במרכז תל אביב, ורק בשלב הרישום הסופי התברר שהדירה בכלל לא רשומה על שם המוכר בטאבו. אז איך הוא מכר לה אותה? הוא החזיק באיזה מסמך ישן בין עשרות שנים שמעולם לא הוסדר. עורך הדין שלה היה צריך לצאת למסע בלשי, לאתר מסמכים מתקופת המנדט הבריטי, זה לקח 9 חודשים. 9 חודשים? זה רעיון שלם רק כדי להעביר את הדירה על שמה? זה בלתי נתפס. זה ממחיש כמה חשוב לבדוק את הבסיס הרישומי של הנכס לעומק, כבר בהתחלה. אז אם נסכם, עברנו פה מסע שלם, מהבדיקות הפיננסיות ועד שהדירה סוף סוף רשומה על שמנו. מה שכל הסיפורים האלה מראים זה כמה ידע ובאמת כוח בתהליך הזה. כל פרט קטן, כל בדיקה, יכולה להיות ההבדל בין עסקה מעולה לאסון כלכלי? נכון, וזה מוביל אותי למחשבה אחרונה ומסקרנת שעולה מהחומרים. הוזכר שם שנכסים עם בעיות משפטיות, כמו אלה שסיפרנו עליהם, נמכרים לעתים קרובות מתחת למחיר השוק. נכון. רוב האנשים, ובצדק, ברוכים מנכסים כאלה כמו מאש. וזה מעלה שאלה מעניינת, לא? האם בעיה היא תמיד דבר רע? או שאולי, עם הליווי המקצועי הנכון, עם מישהו שיודע לנווט במים הסוערים האלה, מה שנראה כמו מכשול יכול להפוך דווקא להזדמנות הכלכלית הכי טובה שאפשר למצוא. אולי לפעמים, דווקא המקומות שכולם פחדים מהם, שם נמצאות העסקאות הכי טובות. משהו לחשוב עליו.